לדעת לדבר בשפה שגויה, אחר כך אתה לדבר בשפה טובה, אחר כך אתה נותן הרצאה, אחר כך אתה שוכח הכל. כן, כמו שאתה קורא ספר שאתה לא מבין אותו, אתה קורא אותו, קורא, ואתה מבין מילה, ואז אתה חוזר לעבוד הפעם, אתה מבין עוד טיפה. טוב, תגיד אתה על החרדות, מה אתה הבנת? מה אתה אומר פעם עליו? לדעתי, לפחות מהנסות שלי בעניין, לפחות מה ששמתי לב, לפחות מאז תחילת הדרך, שיש שני קווים. יש קו אחד שמאוד לחוץ, ויש קו אחד שמאוד רגוע. לא יודע בדיוק למה, אבל זה מה שקורה לפחות, זה הרגשה שלי לפחות. ואז כמו שפעם שעברה לי, הרגשתי שאני, אתה יכול להרגיש שאתה מתפוצץ בזה, אבל בתוך תוך אחד אתה מרגיש שזה משהו שהוא, לא יודע איך להסביר את זה. שקט. שקט, רגוע, יצא. וכאילו זה משהו שזה אנרגיה שצריכה להתפזר ממך, זה משהו שהוא, כאילו, אני שלו, מה שאני מרגיש, כאילו, אני מרגיש מאוים. אני בנפרדות שלנו. וכל מה שהוא שואל את השאלות, אני מבין מאיפה השאלות האלה, נראה לי ככה, לפחות ככה, אבל אני רואה ש... כאילו, כל פעם אתה רואה, מה אני אעשה, כאילו, אתה מעלים את עצמי, אני כאילו נפרד מאיזה אני מסוים, שאני חושב שזה אני אמיתי. מה יהיה? אני מבין, וגם... כאילו, אם אני לא אעשה שום דבר, אולי כאלה דבר רע. כאילו, וואה, רק שהשרן לא יפלו עליי. סתם, בקצנה, אנחנו תמיד מקצינים כדי להתחדד. האישיות הקודמת פוחדת להיעלם. השורש. נכון, פשוט פוחד. זה לדעתי פשוט פוחדים להיעלם. ואוחזים בזה בציפורניים. מה יקרה לך? אז תעלם. בדיוק, אז אני פשוט לדעתי... לא, אני לא רוצה להיעלם. פשוט שקור בשש וחרור. אז מה שאני ממליץ בזה, לפחות... מה שאני ממליץ לדוגמה, זה לקרוא בספר את הפרק על הפחד להיעלם. גם, חוץ מזה, חוץ מזה, בלי כל קשר. רגע, באותו הקשר, אני ממליץ לאלה בפייסבוק שמאוד מעריצים אותי, שעשו טובה לעצמם, התקשרו, הזמינו את הספר, יקראו את זה. הם כאילו כל כך מתווכחים. אז המלצה, קראו את הספר. רגע, אבל שיסיים. ברור הוא יסיים, אז זה היה באותו הקשר. רגע, אבל אני מדבר על שזה קורה ממש, כאילו שממש שזה קורה וזה בסי, ואתה לא יכול לקרוא או משהו כזה, ויש אפשרות כזאת, פשוט תתבטלי מול המציאות. קח אותי, לא יודעים איך עושים, שחררי את ה... אבל איך, אז אני מסביר לך את האיך. אני הבנתי איך, אבל בן אדם לא יכול להתרכז. איך זה מגיע? למה אני מפחד? מה? אני בעד, אני לא אומר שלא, אבל לפעמים בן אדם לא יכול, הוא בסערה של זה, והוא לא מרוכך. אז אם הוא לא יכול, אז הוא גם לא יכול לשתוק. נכון. אז הוא גם לא יכול לשתוק. לא. הוא יכול להתבטל, הוא יכול להתבטל. אני מסביר לך איך שותקים, איך להתבטל, אני מסביר לך איך. על זה שתבדוק למה אני לא מתבטל, והאם זה באמת ככה? אם אתה תשאל, האם באמת זה רע? לפני, לרפד את ה... האם באמת זה רע? אם אתה תשאל את עצמך, האם באמת זה רע? אתה לא, אתה תשתחרר מהרע? הייתה לי פעם קטע כזה, שאני לא עשיתי את מה שעשית לדוגמה. מה? שזה אפשרי מה שאתה עשית, אבל אני עשיתי פעם רק זה קטע מאוד סטרס שהיה לי. ופשוט התבטלתי בצורה הכי טבעית שיש, לא יודע... התבטלת פירושו, עשית את מה שאמרתי. אמרת, מי אמר שזה רע, אני אשתוק. לא, אני פשוט... נכנעתי. פשוט נכנעתי, זה הכל. פשוט נכנעתי, וזה... ופתאום... נכנס ביור שאני לא יודע, עוד שנייה הייתי רוקד על האוטו. באתי לזה שהלכתי לו כל הזמן, אמרתי לה, אני לא מבין למה באתי לו בכלל. רבע, 20 דקות לפני כן, חשבתי שאני הולך למות. לא יודע להסביר את זה. פשוט התבטלתי, פשוט לא מתאים. רבי נחמן אמר, רביעים ממש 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 רע, אז עוצמים את העיניים ומתבטלים. זה מה שעשיתי. כן, אבל אז אתה כאילו הכי משוחרר. אני מסביר לך שאם אתה לא מצליח, אבל למה אני... אתה רוצה לתענם, אתה כאילו... לא, זה מה שאני עשיתי. שנייה, אני עכשיו אין לי חרדות, בוא תסביר לי איך אני בלי חרדה, כאילו הוא מתבטל. לי יש את שלי, איך אני עושה? אני מסביר לך. כל דבר שאתה בטוח בו, תשאל אולי זה לא בטוח, אולי לא נכון. זהו, זה יבטל אותך. אני פשוט לא עושה את העיניים ונכנס למקום שאני לא שואל שאירות אין כלום. נו, זינה, זו פגעת הדרך, אז מה השאלה? עוד פעם צערי, צופה. לא, כאילו, זה איך הבעיה. זה כאילו, נכון, זה כאילו המילה שלי. אני מחכה עד שזה ילך. ואם לא בא לך להיות צופה? אה? אתה אומר, אני מאס לי להיות צופה, לא רוצה לצפות. די, סרט גרוע, רוצה לצאת. לא, גם הצופה. איך אתה מתבטל? אז אתה נכנס לפעולה, וזה עושה בעיה. לא, אם אתה אומר, לא רוצה את הסרט ולא רוצה לצפות בו. רוצה לצאת מהצופה, נמאס לי. לגמרי, אין צופה, אין צופה. אז הוא יגיד לי, תצפה בזה שאתה צופה בסרט. לא, לא, לא. תצפה בזה שמישהו צופה בזה. אין מעבר לצופה. אתה לא יכול להיות מעבר לצופה. ולכן, מה אמר? אין מעבר. אתה לא יכול. אתה לא קיים מעבר לצופה. אז מה בעיה? אז יש, אתה לא קיים שם.
אתה, כשאני אומר שאלה, אני רוצה לשאול, אתה יכול עכשיו להעלים את עצמך, כאילו לא להיות פה, לא לדעת כלום פה בחדר? מניח לא, אני שואל שאלה. אני יודע, אני... אתה רוצה תשובה? מההבנה שלי, אי אפשר. אני שואל, אולי יש, חדש לי. מי אמר שהוא פה בכלל? זהו. לא... אתה מניח, אני אתמול רמזתי לך את זה בווידאו. אתה מניח שאני מודע לעצמי... לא מניח כלום, אני יודע, על פי אני לא מכיר אותך. אתה קוסם, אני לא קוסם. אני לא יכול להעלים את עצמי. אתה קוסם, אני לא קוסם. אני שואל, נכון? אני המקום היחידי שאני יכול להיעלם, זה קורה לי ככה. שנייה, אתה צוחק. זה קורה לי בעבודה, שפתאום אני לא שם לב לעצמי, פתאום עוד שעתיים. זה קורה שאני הולך לישון. תקשיב רגע, אני נותן לך את התשובה, אתה עכשיו רואה פה כוס מים. עכשיו נגיד שזה מדבר איתך, ואתה אומר לו, רובוט, תגיד לי, אתה יכול לא להיות מודע לעצמך? מה? הוא לא מודע לעצמך, מה אתה רוצה ממנו? אתה מניח שהוא מודע לעצמו, ואז אתה אומר, תגיד לי, אתה יכול להעלים את עצמך? מי אמר לך שהוא מודע לעצמו? אתה לא נתן לשאלה שלי. אתה עונה לי מכיוון אחר שאני לא מבין. אולי אתה חכם מדי בשבילי, לא מבין. אני אגיד לך מה אני הצלחתי להגיע. אני הצלחתי להגיע שאני יכול באיזשהו מקום להסתכל על עצמי. טוב, מה אתה רוצה? אני אגיד לך שכן, כן. אתה רוצה לדעת איך? אני יכול להעלים את עצמי. אתה רוצה לדעת איך? אתה רוצה לדעת איך? לא, אני מסביר לך איך. אני צריך לבדוק האם אני בטוח במשהו, ואז אני נעלם. הנה, סברתי לך איך. רוצה לדרך, הנה דרך. מה אמרת? האם הוא בטוח במשהו? סתם, תחשוב רגע, זה באמת ככה? לא בטוח, נעלם. שואל את עצמך, שאלה תמימה, פשוטה. רגע, זה באמת ככה? לא יודע, וזהו, נגמר. נעלמת. ובנימה אופטימית זו, נמשיך בפעם.